הקישור לשאלה נמצא פה, בסדר? שתוכלו במקביל או אפילו לפתור לפני ולהסתכל, הוא נמצא פה למטה במידע הנוסף. אז השאלה הולכת ככה, נתונה הפונקציה הזו, בואו נראה שהעתקתי אותה טוב. 3x בריבוע חלקי x בריבוע מינוס 4x ועוד 3. a הוא פרמטר, שמתם למה קרה לי? אני שכחתי לכתוב את a. אבל למה אני לא דואג? כי תמיד כשאני מעתיק משהו למחברת, אני שם עם האצבע, מסתכל, זה, זה, זה. יכולות להיות שגיאות של העתקה, ואם זה שינה את ה... זה למשל, מבחינה, אם שכחתי לכתוב את A, נניח שלא שמתי לב וחקרתי, אולי לתחום הגדרה, אבל אני יכול לאבד הרבה נקודות. כלומר, העתקה צריכה להיות מדויקת, בסדר? למשל, אם מישהו התבלבל וכתב פה 4x בריבוע, יכול להיות זה לא שינה כל כך את הפונקציה, ואת החקירה שלה, זה עלול רק לסבך אותו בהמשך, אבל לא יאבד הרבה נקודות. אז סתם בדרך אגב זה קרה, אז הגבתי על זה. מצא את תחום ההגדרה של fx. תחום ההגדרה, אנחנו מכירים את המגבלה, המכנה, אנחנו לא רוצים שמכנה יתאפס, שיהיה לנו 0, והמכנה אסור חלק ב-0. אז ניקח את המכנה ונבדוק מתי הוא מתאפס. נשווה ל-0, קחו את המחשבון, קחו... נוסחת שורשים, מה שאתם רוצים, תפתרו. אני סתם, בדרך אגב, אני אעשה את זה ככה בטרינום. x מינוס 1, x מינוס 3. זה מתפרק לזה. אז התשובה אחת, x שווה 3, ותשובה אחת, x שווה 1. תעשו את זה במחשבון. אני רק עושה את זה ככה בדרך אגב, להזכיר לכם טרינום, כל מיני כאלה. אז x שווה 3 מאפס את המכנה, x שווה 1, גם מאפס את המכנה, אז אנחנו לא רוצים שזה יקרה. אז אנחנו נכתוב x שונה מ-1, x שונה מ-3. בסדר? בשנים האחרונות יותר ויותר דורשים מאיתנו לכתוב את זה ככה, תראו. כן, אנחנו רוצים הכל רק לא זה ולא זה. אז אפשר לרשום את זה ככה, x גדול מ-3, x בין 3 ל-1, אתם רואים, לא כולל 3, לא כולל 1, ו-x קטן מ-1. בסדר? בינתיים שתי התשובות האלה מתקבלות, אני לא חושב שמישהו כתב ככה, הורידו לו. זה לא איזה טעות מתמטית, אבל הם דורשים לאט לאט, מבקשים מהמורים שינחילו לכם את צורת כתיבה הזו. בסדר? אז זו כתיבה אחת, וזו כתיבה שנייה. כאשר תתרגלו לזה, עדיף לזה, נישר קו עם המערכת שלא יעשו לנו צרות. מצא את משוואת האסימפטוטות המאונחות לצירים של הפונקציה, אם יש צורך הבא באמצעות A. אז אסימפטוטות מאונחות זה אסימפטוטות לצירים, זה אסימפטוטה האנכית שאנחנו מכירים, אלה ואופקית, זו. אז אסימפטוטה האנכית, אנחנו יודעים מה מאפס את המכנה, x שווה 1, x שווה 3. בסוגריים אני אומר, x שווה 1, ו-x שווה 3, מאפס את המכנה, אבל לא את המונה. בסדר? חייב לצאת ידי חובה. זה מאפס את המכנה, ולכן זו תהיה אסימפטוטה, אסימפטוטה אופקית. אנכית, סליחה, אנכית. בסדר? זה יהיה קיר שאנחנו נבנה, ואסור לעבור דרך הקיר הזה. אסור לגרף לעבור. ברגע שהוא יגיע לקיר הזה, הוא יצמד אליו, ככה. אוקיי, לגבי הסימפטוטה האופקית, נכון, השאלה הזו אולי בארבע יחידות אנחנו כמעט שנתקלים בה לא הרבה, כשיש לנו הסימפטוטה האופקית עם פרמטר. תראו, אז בהנחה שכולנו יודעים את הכללים איך למצוא הסימפטוטה האופקית במקרה כזה של חזקה גדולה, חזקה למעלה, קטנה מהחזקה למטה וכו'. בואו נראה, נעשה משהו כזה. ניקח את הפונקציה הזו, נתנתק כרגע מהקטע, ונראה, מה הסימפטוטה האופקית של הפונקציה הזו? אז היות והחזקה הגבוהה במונה שווה לחזקה הגבוהה במכנה, אז המקדם שלהם הוא הסימפטוטה, 3 חלקי 2, שזה 1.5. אבל מה קורה אם היה פה מספר, נניח 3? מה הסימפטוטה של כל הפונקציה הזו? מה שאנחנו עושים זה הסימפטוטה של הביטוי הזה, כלומר 1.5, ועוד המספר שפה, המספר שפה הוא קבוע, אתם רואים, אין בו לא חלקי x, לא כלום, אלא יש מספר ליד. אז בואו נדמיין, אם ידברו איתי בפרמטרים, את אותו דבר, ידברו בפרמטרים, יגידו ועוד a. אז אני עושה את האסימפטוטה של זה, שזה 1.5,
ועוד A. A זה מספר, בדיוק כמו השעה שלוש קודם. אז ועוד A, ועוד המספר. למה? כי הוא לא מושפע מה-X. ככל ש-X גדל, גדול, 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 נוציא במחשבון, הביטוי הזה ישאף ל-1.5, אבל זה יישאר A, A כל הזמן. ולכן אם יש דבר כזה, תעשו את הסימפטוטה של זה, ועוד המספר או ועוד הפרמטר. בואו ניקח עוד דוגמה ככה, נעצל את זה ל-X בריבוע, ללמוד משהו. X בשלישית מינוס 1. הסימפטוטה של זה היות והחזקה במונה קטנה מהחזקה במכנה, הסימפטוטה של הביטוי הזה 0. מה היה קורה אם היה פה ועוד 3? נשתמש בשלוש הזה. אז הסימפטוטה של זה, של הביטוי הזה, הוא שואף ל-0, הוא שואף ל-0, זאת אומרת הוא מתקרב כל הזמן ל-0, הוא לא יהיה 0 אף פעם, הוא שואף ל-0 ועוד 3. הסימפטוטה y שווה 3. מה קורה אם יש פה פרמטר? סליחה, פרמטר, לא מספר. A. אז אנחנו עושים מהסימפטוטה של זה, 0, ועוד המספר שעומד פה בצד, A. אז זה A, y שווה A. מה קורה במצב כזה? מה הסימפטוטה של זה? אין הסימפטוטה. החזקה במונה גבוהה מהחזקה במכנה, אין הסימפטוטה. כלומר, x גדל, גם y גדל, הופך להיות מיליונים. אז מה קורה אם יש בעוד 3? הוא לא משפיע. אין הסימפטוטה, אז גם יהיה בעוד 3 ועוד 100 ועוד 2, זה לא ישנה. מה יהיה אם יש פה ועוד A? עדיין, לא משנה כלום. אין הסימפטוטה פה, לא יהיה הסימפטוטה בכלל. אז ניצלנו את ההזדמנות לסכם את הדבר הזה. אז מה הסימפטוטה של הביטוי הזה? בואו נראה. הביטוי הזה, אתם רואים, חזקה במונה שווה לחזקה במחנה, ולכן הביטוי הזה, מה אנחנו עושים עם החזקות שוות? עושים המקדם של זה, חלקי המקדם של זה. 3 חלקי 1 זה 3. וכפי שהסברנו קודם, כתוב פרמטר ליד ועוד A. אז הסימפטוטה y שווה 3 ועוד a. זה הסיבה שאומרים, אם יש צורך הבא באמצעות a. אם יש צורך הבא באמצעות a. מצא את שיעורי נקודות הקיצון של הפונקציה, fx, הוא קבע את סוגן. אם יש צורך הבא באמצעות a. אז נקודות קיצון, אנחנו גוזרים והם משווים ל-0, נכון? גוזרים, משווים ל-0. בואו נגזור. נגזרת של מנה. פונקציה רציונלית, אנחנו גוזרים את המונה, מה הנגזרת של המונה? 6x כפול המכנה. מינוס 4x פלוס 3. פחות, עכשיו נגזרת של המכנה, נגזרת של המכנה זה 2x מינוס 4 כפול המונה. אני לא אוהב לכתוב את זה פה אחרי הסוגריים, אני כותב את זה לפני הסוגריים. כפול המונה. האם זה משנה? לא. בכפל לא חשוב הסדר, זה כפול זה או זה כפול זה. מכל זה לא לשכוח חלקי מכנה בריבוע, לרשום את זה, לא לשכוח את זה. עכשיו נפתח סוגריים במונה. 6x כפול x בריבוע, 6x בשלישית, מינוס. 6 כפול 4 זה מינוס 24, x בריבוע, כי יש פה x כפול x. 6x כפול 3 ועוד 18x. מינוס 3x בריבוע כפול 2x זה מינוס 6x בשלישית. מינוס 3 כפול מינוס 4 זה 12x בריבוע. זה כפול זה. וכל זה חלקי המכנה, אנחנו לא נוגעים במכנה. אבל כשאתם גוזרים במחברת של הבחינה, תכתבו את זה. אני רואה שאתם מתעלמים מהמכנה, כי אנחנו לא צריכים אותו בסוף. לא כל כך מתחשבים בו, זה לא שלא צריכים אותו. ולכן אתם לאט לאט גוזרים לבודק רק את המונה, זה לא טוב. בסדר? זה לא שאתם תאבדו עכשיו 5 נקודות, זה חצי נקודה פה וכל מיני, לא ישלים את הנגזרת, לא גזר כמו שצריך, יש את החצי נקודה, נקודה. אז תעשו את זה מושלם, אחר כך תשתמשו רק במונה אם צריך. בואו נראה. אני כבר רשום אותה פה. f tag x שווה חיבור, כינוס איברים דומים. 6x בשלישית ומינוס 6x בשלישית נפלו. x בריבוע יש לי מינוס 2x בריבוע, מינוס 24x בריבוע ועוד 12x בריבוע. זה מינוס 12x בריבוע. ‫18x לבד, אין לו, ועוד 18x. ‫וזה חלקי, הנה, x בריבוע מינוס 4x פלוס 3 בריבוע. ‫זה קיבלתי נקודות. ‫השלב הבא אנחנו רוצים למצוא קיצון, נכון? ‫נמצא קיצון, אז בעצם ‫להשוות את הנגזרת ל-0. אז פה הקטע שאנחנו לוקחים רק את המונה. למה לוקחים רק את המונה?
ברגע שהמונה מתאפס, אז הכל מתאפס. אפס חלקי איזשהו מספר, כמובן שזה לא יכול להיות אפס, כי הגבלנו בתחום ההגדרה, אפס חלקי מספר שהוא לא אפס, זה תמיד אפס. ולכן ניקח את המונה, ונשווה לאפס, 12x בריבוע, או מינוס 12x בריבוע, ועוד 18x. שווה אפס. אני אחלק במינוס 6, בא לי לעשות סדר. קודם כל שניהם מתחלקים ב-6, ואני לא אוהב מינוס ליד ה-x בריבוע. הרגל כזה מכיתה ת', נכון? ליד ה-x בריבוע אנחנו לא אוהבים מינוס. אז פה יהיה, כמה זה? 2x בריבוע מינוס 18 חלקי מינוס 6, מינוס 3x, שווה 0. לא לחלק ב-x. אסור לנו לחלק ב-x. מתי מותר לחלק במשתנה? דרך אגב, שגזרתי את זה והתעלמתי מה-a, לא טוב. זה ועוד הנגזרת של A. גזרתי את זה, כל הסיפור הזה. גזרתי את זה, ועוד הנגזרת של A. מה הנגזרת של A? זה מספר, 0. ולכן בתת מודע דילגתי על זה בלי לשים לב, בלי להתייחס לזה בגזירה, להגיד לכם. בסדר? אז גזרתי גם את A, הנגזרת של A זה 0. אז נשארנו רק עם זה. אז אסור לחלק במשתנים, אלא אם כן בוודאות אנחנו יודעים שהמשתנה שונה מ-0. אז גם פה אני נותן לכל אחד מכם לפתור איך שהוא רוצה, יש כאלה עושים משחק שורשים, יש כאלה מקלידים במחשבון. A שווה 2, B שווה מינוס 3 ו-C שווה 0. כל אחד חופשי לדרכו. אני אעשה את זה על ידי הוצאת גורם משותף. X יצא החוצה, פה נהיה לי 2X פחות 3 שווה 0. כשיש לי מכפלה של שני ביטויים, אז אפשרות אחת או ש-X שווה 0, כש-X יהיה F שווה 0 כפול כל זה, זה 0. או שהביטוי הזה יהיה 0, 2x מינוס 3 שווה 0. 2x שווה 3, נחלק ב-2, x שווה 1.5. מצאתי שתי נקודות קיצון חשודות, 0 ו-1.5. לפני שאני הולך לטבלה, אני אוהב תמיד למצוא את ה-y של כל נקודה, לפני שאני הולך לטבלה. זה עוזר לי לפעמים, אם טעיתי במשהו, אז אולי יצא לי y לא נכון. כן, פתאום יצא לי y כזה מוזר. אז אני אומר לעצמי, אז תדאוג את עצמך שוב. אז רצוי, לפני שאנחנו רצים קדימה, לראות שהכל בסדר. אז אני אציב, x שווה 0, זה לא קשה. קחו את המחשבון, תציבו פה 0. ב-x 0, זה יהיה 0, חלקי 3, 0. 0 ועוד a, זה a. אז הנקודה היא 0a. בסדר? 3 כפול 0 בריבוע זה 0. פה 0, 0, 3, 0 חלקי 3 זה 0, ועוד A. אם לא, כמו שעשיתי, תעשו במחשבון, רק את הביטוי הזה תחשבו במחשבון. פה אני כן אצטרך במחשבון, אז בואו נראה. אני עושה 3 כפול 1.5 בריבוע, חלקי 1.5 בריבוע, מינוס 6, אני יודע שזה, פלוס 3, סגור סוגריים, מינוס 9. כי אני מציב פה ממש בזהירות, כי אני יודע שבארבע יחידות אנחנו לא רגילים לזה כל כך. הצבתי פה במחשבון, קיבלתי שזה מינוס 9. אז זה מינוס 9 ואחר כך יש ועוד A. אז ה-Y של הנקודה הזו זה מינוס 9 ועוד A. מינוס 9 ועוד A. או אפשר לרשום A מינוס 9. זה אותו דבר. A מינוס 9. תראו, בסך הכל החלפתי מקומות. A עבר לפה, זה מותר. זה לא העברתי אגפים, זה לא... A מינוס 9 או מינוס 9 ועוד A זה אותו דבר. אז זה דבר חדש לנו קצת, בסדר? למצוא Y באמצעות A. לא חדש שלא ראינו את זה מעולם, אבל בבחינות לא פגשנו את זה כל כך הרבה. הצבתי את המספר פה, מצאתי שזה מינוס 9, ועוד לא לשכוח את ה-A שבא אחריו. עכשיו אנחנו הולכים לעשות טבלה, לראות את סוג הנקודה. מה אנחנו מכניסים בטבלה? את נקודות הקיצון החשודות ואת תחום ההגדרה, מה שאנחנו קוראים x שווה 1, x שווה 3. אז מה יש לנו? 0. אני אשים את 0 באמצע. זה נקודת הקיצון. יש לי 1. אני רואה שהכל דווקא מעדיף להיות שמאלה. אני אשים את 0 פה דווקא. 0. 1, 3, רגע, הלכתי לאיבוד קצת, בואו נעשה סדר. תחום הגדרה ונקודות קיצון, בסדר? 0, אחר כך יש לנו 1, 1 תחום הגדרה. אחר כך יש לי נקודת קיצון, 1.5, אני אכניס אותה פה.
ואחר כך שלנו תחום הגדרה, 3. פשוט מאוד, תחום הגדרה בנקודות קיצון, רק תעשו את זה מסודר, לפעמים, בסדר? 0 יש, 1.5 יש, 1 תחום הגדרה יש, 3 תחום הגדרה יש. לפעמים אנחנו לא שמים לב, אז בתת מודע אנחנו מזיזים, לפעמים עושים 3 לפני 1.5, כל מיני שטויות כאלה, אז לשים לב לדברים האלה. מה עושים? מציבים בנגזרת. מספר מפה, נניח חצי, מספר שייצג את התחום הזה, למשל, 1.25, בין 1 ל-1.5. בין 1.5 ל-3 אני יכול 2, ומ-3 וימינה אני יכול 4. אנחנו צריכים להציב את המספרים האלה בנגזרת ולראות אם היא חיובית או שלילית. היות והמכנה חיובי תמיד, בפונקציות האלה זה תמיד גם הוא יהיה, נכון? תמיד הוא יהיה חיובי, כי זה בחזקה זוגית, בריבוע. כשאנחנו מעלים משהו בריבוע, תמיד הוא יהיה חיובי. אז היות והמכנה חיובי, אנחנו נציב רק במונה. בואו נרשום אותו, מינוס 12x בריבוע, ועוד 18x. נסתכל טוב, שהקלדנו טוב, כי זה אמור לרוץ איתנו הרבה. נסתכל, שהקלדנו. בואו נציב פה, לא שמנו פה, משהו שייצג את התחום הזה, מינוס 1. אז נאמר לו, חשב לי זה עבור מינוס 1. הוא אומר לי מינוס 30, זה מינוס. חשב לי עבור חצי. הוא אומר 6, 6 זה פלוס. איך אתם אמורים לכתוב את זה בבחינה? ככה. F tag עבור חצי שווה 6. תכתבו פלוס. חיובי, משהו כזה. בסדר? כאילו רוצים לראות את הצבא. קל כ-1.25 זה חיובי. יצא לי 15 חלקי 4, חיובי. נציב 2, יצא לי שלילי. נציב 4, יצא מינוס 120, מינוס 1. אוקיי, אז היא יורדת, פה שלילי, אז הפונקציה יורדת, חיובי, הפונקציה עולה פה, הפונקציה עולה פה, פונקציה יורדת פה ויורדת פה. בואו נראה מה קיבלנו. ב-x שווה 0, יש לנו נקודת מינימום, רואים? ירידה ועלייה, זה מינימום, אני ארשום פה, מינימום. פה, ב-1.5 יש לנו מקסימום, אז זו מקסימום. האם ביקשו מאיתנו רק את הנקודות קיצון או גם תחומי עלייה וירידה? הנה, מצא את שיעורי נקודות הקיצון של הפונקציה fx, הוא קבע את סוגן, אם יש צורך הבא באמצעות a, ומבקשים גם תחומי עלייה וירידה. אז בואו נרשום להם תחומי עלייה וירידה. הנה, אז בואו נרשום ירידה, מה יש לנו? פשוט לעבור ככה, אתם רואים? x קטן מ-0. הלאה, ירידה. x בין 3 ל-1.5. בין 3 ל-1.5. x גדול מ-3. ככה לכתוב את זה. עלייה. עלייה, טוב. אני רואה x. איפה אני? כאן. x בין 1.5 ל-1. ובין 1 ל-0. x בין 1 ל-0. x קטן מ-1 גדול מ-0. אז הנה התשובה. דלת, אנחנו כבר בסעיפי נתון, הסימפטוטה האופקית של fx נמצאת מתחת ציר x. הסימפטוטה האופקית של ציר e, של הפונקציה נמצאת מתחת ציר x. בחר ערך מסוים של a שמתאים לנתון, נמק את בחירתך. עוד ותוודא שבאמת הסעיף הזה לרבים מאיתנו היה קצת לא ברור, כן? אבל בואו נראה איך אנחנו משתלטים עליו. נתון שהסימפטוטה y שווה 3 ועוד a. זו הסימפטוטה האופקית. אומרים לי, מה זה הסימפטוטה האופקית? איך היא נראית? היא נראית ככה, נכון? קו זה ציר x. היא נראית קו מקביל לציר x, ככה. זה הסימפטוטה האופקית. איפה היא עוברת? אני לא יודע. למה? אני לא יודע כמה a. אמרו לי a פרמטר, לא אמרו לי חיובי. שלילי. אבל מה אומרים לי עכשיו? שהסימפטוטה של הפונקציה, איך זה הולך? הסימפטוטה האופקית נמצאת מתחת ציר x. פה. זה אומר שהמשוואה שלה זה y שווה איזשהו מספר שלילי. y שווה מינוס 4, מינוס 5, מינוס 6, מינוס 1. לא אמרו לי תמצא את a. לא אמרו לי תמצא את a. אומרים לנו... בחר ערך מסוים של a שמתאים לנתון. בחר איזה a שמתאים, שאתה רוצה, העיקר שמתאים לנתון. מה הנתון?
שהסימפטוטה האופקית תהיה מתחת ציר X. כלומר שיהיה שלילי, Y שלילי. אז אני יודע שהסימפטוטה שלי זה 3 ועוד A. הם אומרים, הסימפטוטה צריכה להיות שלילית, מתחת ציר X. תבחר איזה A שבא לך. אז אני אומר לעצמי, למשל, אם A שווה מינוס 4, אז 3 ועוד מינוס 4, תעשו במחשבות, זה מינוס 1, אני אקבל הסימפטוטה מינוס 1. בוא נזרוק סתם עוד משהו, A שווה מינוס 5. 3 ועוד מינוס 5 זה מינוס 2, תהיה הסימפטוטה Y שווה מינוס 2. אז זו המשמעות, תבחר מה שבא לך, תבחר A מינוס 4, תבחר A מינוס 5, תבחר A מינוס 6, למשל, 3 ועוד מינוס 6 זה Y שווה מינוס 3. באמת זו הסימפטוטה שנמצאת מתחת ציר X. מה למשל, אל תבחר, A שווה 1, 3 ועוד 1 זה 4, הסימפטוטה Y שווה 4 היא מעל ציר X. מה עוד אי אפשר לבחור? 0, למשל. כי אז תהיה הסימפטוטה 3 ועוד 0, 3. Y שווה 3, Y שווה 3 זה מעל ציר X. אסור לי לבחור דוגמה מינוס 1. מינוס 1, 3 ועוד מינוס 1 זה Y שווה 2. Y שווה 2 זה מעל ציר X. אסור לי לבחור מינוס 3. A לא יכול להיות גם מינוס 3. 3 ועוד מינוס 3 זה 0. Y שווה 0 זה ציר X. בקיצור, תבחרו כל מספר A שיגרום לכך שהביטוי הזה יהיה שלילי, ואז תהיה לנו הסימפטוטה שלילית. Y שווה שלילי, זה אומר שמתחת ציר X. אז אנחנו נבחר ככה בשביל הסדר טוב, שתהיה לנו הסימפטוטה Y שווה מינוס 1. אז בשביל זה, נניח, בשביל שיהיה מינוס 1, נעביר 3 לצד שני, A שווה מינוס 4. אם A יהיה מינוס 4, 3 ועוד מינוס 4 יהיה Y שווה מינוס 1. אז נבחר את ה-A הזה. אז אם בחרנו, כי אמרו לי, עצב בפונקציה fx את a שבחרת וענה על סעיפים ו וז. אז בואו, הנקודה פה במקום 0 ו-a, 0 ומינוס 4. מה הנקודת מקסימום? 1.5 ו-a מינוס 9, a זה מינוס 4, מינוס 9, קחו מחשבון, מינוס 4, מינוס 9 זה מינוס 13. אז הנה מצאנו את הנקודות קיצון, במספרים. אז אנחנו בסעיף ו' ואומרים לנו סרטט סקיצה של גרף הפונקציה fx. סרטט סקיצה של גרף הפונקציה fx. אז בואו נראה. נשים אותו פה. ציר y, ציר x. שלב ראשון נחסה את הסימפטוטות. יש לנו x שווה 1. זה קיר שאסור לחצות אותו, ו-x שווה 3. אסור לעבור את הקיר הזה. יש לנו הסימפטוטה, דיברנו קודם, זה y שווה מינוס 1, נכון? הנה. 3, סיכמנו ש-a זה מינוס 4, 3 ועוד מינוס 4 זה y שווה מינוס 1. אז זה בחרנו, הסימפטוטה y שווה מינוס 1, כמובן לתלמיד אחר זה יכול להיות משהו אחר. תלוי מה a שהוא בחר, אז זה y שווה מינוס 1. עכשיו נשים את נקודות הקיצון, יש לנו נקודת קיצון 0 מינוס 4. זה מינוס 1, אז נניח פה, והיא מינימום, בסדר? ויש לנו נקודת קיצון 1.5 ומינוס 13, היא מתחת, זה מינוס 4, אז מינוס 13 איפשהו פה, אני לא רוצה לרדת יותר מדי. אני ארד יותר מדי, אני ארד מספיק ככה, הנה. וזו מקסימום, אני עושה כיפה כזו. בואו נסרטט. שימו לב, לא ביקשו מאיתנו חיתוך עם ציר X, לא ביקשו. ולכן אנחנו נעשה את הסרטוט בהתאם למצב פה. בואו נראה. תראו, זו נקודת מינימום, ולכן אני עושה ככה, אין לנו ברירה, אלא להיצמד לאסימפטוטה האנכית. גם בלי לדעת מה החיתוך פה עם ציר X, אני חותך את ציר X. בחלק השמאלי אני בא לפה, אבל מה קורה? אני יודע שיש לנו אסימפטוטה Y שווה מינוס 1. מה אנחנו עושים כשיש אסימפטוטה אופקית? אנחנו נצמדים אליה. עכשיו אני בתחום הזה, בחלק הזה. זו מקסימום, אז הנה, אז מקסימום מגיע לאסימפטוטה האנכית, נצמד אליה, מגיע לאסימפטוטה האנכית, נצמד אליה. זה פה כמה y מינוס 13. מה קורה בתחום הזה? הנה, משמאל, מימין לשלוש, הפונקציה יורדת. יורדת, אז האם לעשות אותה ככה? למשל, זה לא טוב. למה זה לא טוב? כי אני נצמדתי לציר x. מה זה נצמדתי לציר x? כאילו יצרתי פה אסימפטוטה y שווה 0. ציר x זה אסימפטוטה y שווה 0. אני יודע שיש לי אסימפטוטה y שווה מינוס 1, לכן אני חייב להגיע אליה. ככה, אנחנו נצמד אליה, כי סיכמנו שלנו הסימפטוטה y שווה מינוס 1. ולכן, אם ארצה או לא ארצה, חתכתי את ציר x למרות שלא ביקשו מאיתנו. אז זה סרטוט של הפונקציה.
סעיף ז' ואחרון. מצא את משוואת ישר המקביל לציר X, מקביל לציר X, ישרים כאלה. וחותך את גרף הפונקציה FX, חותך את גרף הפונקציה X בנקודה אחת בלבד. אני הולך להעביר ישר ככה, מקביל לציר X כאלה, ולראות איפה חותך את הפונקציה בנקודה אחת בלבד. אומרים לי, מצא שלוש אפשרויות, אז יש שלוש אפשרויות כאלה, בואו נראה. ישר מקביל לציר X זה כזה, לא טוב. אתם רואים, אם אני מעביר פה, הוא חותך את הפונקציה גם פה וגם פה. אז אני ממשיך לרדת. לדוגמה, על ציר X חותך בשתי נקודות. אתם רואים? פוגש את הפונקציה בשתי נקודות. אחד, שתיים. הלאה. אני אראה, אני אקפוץ רגע על משהו, ושימו לב, אם אני מעביר אותו בדיוק פה בנקודת המינימום, שימו לב, אני מעביר בדמיון, כן? בדיוק בנקודת המינימום, הוא נוגע רק בנקודת המינימום, כלומר, בנקודה אחת. מה המשוואה של ישר כזה? המשוואה של ישר כזה לפי ה-Y שהוא עובר. Y שווה מינוס 4. הוא עובר במינוס 4, אז נגיד Y שווה מינוס 4. בואו נמשיך. פה שימו לב, פה בשטח המת הזה הוא לא חותך כלום. אז זה לא טוב. אבל אם הוא יעבור פה, בדיוק פה, בנקודת הקיצון, המקסימום, אתם רואים? נוגע בה בנקודה אחת. מה המשוואה של ישר כזה? לפי ה-Y שהוא עובר. Y שווה מינוס 13. איפה מסתתר עוד ישר שחותך את הפונקציה רק בנקודה אחת בלבד? זה. האסימפטוטה האופקית, שימו לב איפה הוא חותך פה. פה הוא נצמד אליה. נמשיך, נמשיך, נמשיך פה, למרות שזה כאילו נראה, הוא לא נוגע בה, הוא נצמד. שימו לב, חותך, נצמדים. פה הם נצמדים, לא חותכים. אז הוא חותך אותה רק בנקודה אחת זו. ולכן יש עוד מצב של y שווה מינוס 1. זה הכל חברים, זה הפתרון של השאלה הזו. שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. אז תודה ביי ולהתראות.